דוד המלך אמר בתהילים פסוק שמנסה להקיף את כל החיים שלו. כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. איזה כוס הרים אותו? הגמרא אומרת לעתיד לבוא, שיבוא המשיח, יעמדו כל האבות ביחד, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון ודוד המלך, ויאמרו מי יעשה קידוש? אי אפשר בלי קידוש. יצביעו על דוד, אתה תקדש. הרים את הכוס, אמר כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. איזה רגע עצום, איזה רגע נפלא שדוד המלך מרגיש בעולם, שילמת לי על הכל. אמר עוד פסוק באותו לשון, צרה ויגון אמצא ובשם השם אקרא. צרה הפירוש הוא צרה של הגוף. קורה מצב, אדם קורס בגוף שלו, זה צרה. מה זה יגון? לפעמים פגיעה בנפש, דיכאונות, אכזבות ודכדוכים. אומר דוד המלך, צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. אני קורא לשם באותה הרגשה של שמחה שהייתה לי. איך אני יכול להגיע לכזה מצב? יש לו צרות ובעיות, ובכל זאת נשאר שלם. אם הוא יודע שבשם השם יקרא. אמרו, אל תספר לקדוש ברוך הוא שיש לך צרות. תספר לצרות, צרה צרה, יש לי את הקדוש ברוך הוא. צרה, לא תכריע אותי. בעיה, אני לא אתכופף. תדעי לך צרה, יש לי דבורי עולם. תהפוך את הצרה לצוהר. תהפוך את החשיכה לאורה. ובשם השם אקרא.